היסוד של האומה היא שבת. פעם שעברה דיברנו על שעון שבת, שמותר להאריך את הקיים, בין אם זה דלוק, אם עכשיו המצב הוא שהאורות דלוקים, מותר לי לגרום לזה שימשיך להיות דלוק עוד זמן מה, או להשאיר את זה דלוק כל הזמן, לא חשוב. ואם זה מחובה עכשיו, מותר לי לגרום שזה לא ידלק, או שזה ידלק יותר מאוחר. דהיינו להאריך את המצב של עכשיו. אני רוצה פשוט להדגיש שכל כביכול משחקים האלו שעושים עם השעון שבת חייבים להיות מאוד זהירים, לא להזיז את עצם השעון, אלא רק את הצ'ופצ'יקים, דבר ראשון. דבר שני, אם למשל האור אמור להתחבות ב-11, ועכשיו על השעון שלך ביד זה 10 ל-11, אתה מגיע לשעון, אתה רוצה להאריך, שזה לא, שימשיך להיות דלוק. כיוון שזה כבר נמצא על הגבול, אני מציע לא לגעת. עכשיו בטעות לחבות את כל האורות. הרי זה עומד להתחבות עוד 10 דקות. השעונים האלו לא מדויקים. אפשר בתנועה מאוד קלה, בטעות, לגרום שהכל יחבא עכשיו. וזה, אינני אומר שזה איסור תורה או דרבנן, זה לא חשוב, אבל זה איסור. לא התכוונתי, כן התכוונתי, זה לשחק עם אש. אז מאוד מומלץ לא לגעת במצב כזה. עכשיו אני מעלה נושא אחר. האם מותר לי לגרום לשנות את הקיים יותר מוקדם? תראו, אם זה דלוק עכשיו, שיחבא יותר מוקדם. אם זה עכשיו לא דלוק, וזה אמור לדלק, נגיד עוד שעתיים, ואני אזיז את הצ'ופצ'יקים כדי שזה ידלק שעה לפני זה. זה כבר איסור. זה לא דומה למה שדיברנו עד עכשיו. שינוי הקיים, אסור. מאיזה דין? בפשט זה רק גרומה, ככה סובר רב שלמה זלמן, אבל גרומה אסור. אנחנו הלכתי עם חברוסי פעם לדבר איתו על שעון שבת, ומה זה גרומה? הרי גרומה אבל אסור. כדי שגרומה יהיה מותר, צריך שיהיה צורך. צורך מסוים, צורך גדול, צורך הרבה. אני מציע לא לעשות כזה דבר בלי לשאול רב, מה נקרא צורך? כמובן לדעת שאתה ממש מתמצא איך לעשות את זה. לא כל דבר זה צורך, או צורך הרבה, ולכן כזה דבר עדיף לא לעשות לבד, או לא לעשות בכלל. אלא אם כן ממש יודעים לעשות וקיבלו היתר מרב, כן, במקרה כזה מותר לך להתעסק עם השעון. אוי, סי ליום היה בין היום היני.